ברוכים הבאים למיינקראפט IL פילמס. הסרבר שבנינו, סתם, זה היה חרא, אוקיי. אנחנו לא סיימנו עוד, כן, יש סתם, לנו עוד הרבה לעשות. זה הספאון, אין עוד שלטים. ספאון יפה, אלמוג ייצב לנו אותו. סלש רועי, רועי רק עזר לו לבנות. פלוס. כן. אוקיי, הקומה הראשונה זה כל הקרדיטים, הנה, זה דארק אלמוג. סייד, זה דארקסייד, חבר של אלמוג, סתם זבל. זה אפיק אייס, זה זה אלמוג, אלמוג, הוא אדמין. זה לירדנאי, אני, אונר, ורועי, אונר. ואורי, מזמן לא ראינו אותו, אבל הוא אחלה בן אדם, הוא עזר לנו. ואותו זה חבר... לא יודע, זה שני אלה חברים גם של זה. קיצור, אוקיי. יאללה. אוקיי, עכשיו בוא נרד מישהו לקומה, עומד. למרתף, ניר. כן, אני רק רוצה להראות להם איך נראה הספאון. כן, תראו. יפה, אה? After you. רגע, אוקיי, זה המרתף. תסתכלו בוא. איזה דמות חתיכה. טוב, כן, כן. זה- לא שלך. אני יודע. טוב, זה המרתף. פה יש את כל טוב, אתם יודעים, פורטלים. עשינו לבינתיים רק את הסקייל. סקיילנד. זה מקום מרגיע ויפה. אוי, יש לאגים. כן. אוקיי. איפה אתה? פאק. הגעתי ובטעות נכנסתי עוד פעם לפורטל. זה אידיוט. מה אתה רוצה? היה לאגים. וקרס לי המיינקראפט. אוקיי, תסביר להם. סתם זה מקום נחמד להיות בו, מרגיע. אם אתם צרחתם על מישהו בסקייפ, אידיוט, אז פה אתם יכולים להירגע. איזה דפוק אתה. תסתכלו על העיניים. טוב, אוקיי, תראה להם עוד. אפשר להסתכל על הנוף של ה-NPC Village והמדבר שלא עושה לי טוב בעיניים. פה זה בין עיר כזאת שאנחנו נסביר לכם בעוד רגע. כן, רק תנו לי לחזור. לא רוצים, יאללה. אני חוזר לספאון. יש לאגים. אל תדאגו, זה לא יהיה. כן, כן. בדיוק כשהגעת אני כבר יצאתי. אני נופל. או, סלש, לא. לוגין. ובבקשה, אל תחזור לספאון תטרול לי. שנייה. תחזור שנייה. רגע, אני בספאון, אתה דפוק. חשבתי שאתה. ואל תהיו טרולים. הם לא כל טרול יכולים. יקבל בן סופי. הם לא יכולים להיות טרולים כי יש לנו פלאגין של הגנה. אבל אוקיי. אל תעשו גריף לאנשים. תראו את זה. זה מרכז הקניות. וכל מיני ה-BN כן, בעיקרון זה סרבר די PvP. מה קרה לסקין שלי? לא נורא. בוא. זה סרבר של PvP ורול פליי, קוראים לזה World of Minecraft, אז כן, כאילו, תוריד גיים עוד שנייה. למה רועי? אוי, אין לי too many items. רק נראה להם. טוב, יאללה, בוא. חכו שנייה, נדפק לי המיינקראפט. ועכשיו הסרבר לא עובד. כן, כן, בעיות ניר. רועי, אתה בפנים? כן. טוב, אלה קצת פיילים, אבל לא נורא. בקטנה. פיילים תמיד יש. כן, כן. כן, כן. עכשיו למה אנחנו מדברים חלש? כי עכשיו 12 בלילה. אבל המיקרופון של רועי חזק רצח. סין מפגר. כן, כן. שתו כבר. או דיים. בוא נראה מה יש לרועי באינבנטור. היי, וואו, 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 וואו. אני רוצה לראות שאין לך TNT, כי בדרך כלל יש לך. לא, אתה שם לי TNT. טוב, בוא נראה להם את הבלקסמית, ששכחנו לעשות שלט. וגם... ניר, תתרכז.
רגע, חכה, יש להגיד. צ'יטר מסריח, סתם. אוקיי. טוב, יאללה, בוא. הבלק סמית' עוד לא, בטעות מחקתי את הסמית' ואז החזרתי כן, אותו, כי אז הוא עוד דפוק. עוד אוקיי, לא שמתי את הנשקים, אבל יהיה. אל תדאגו. פשוט אל תיכנסו הסרבר עכשיו. הם לא יכולים, יש אני וייקים. יודע. טוב, פה זה המקדונלדס, יש מוכרת. סקסית. לקחנו אותה מסרבר אחר. כן. אנחנו נעשה גם מועדון חשפנות, סטריפ קלאב וקזינו. טוב, יאללה, בוא. רגע, אני רק מפעיל. בודק שזה פועל. זה פועל, קניתי. לא, אני רוצה אחד. לא, אני לא רוצה 4. וקוראים לה פש עד. זה מזכיר טיפש, ראש טיפש. כן. זה המילה שלנו, פש. טיפש, כאילו. פש. זה המילה שלי, אני המצאתי את הפש. אתה המצאת את הטיפש. אוקיי, שיהיה. לא המצאתי את זה, זה מילה. ידוע. טוב, יאללה, נו. אפשר לקנות, נגיע לוחץ על זה. ואז כל מיני. מה יש לך? לא יודע, יש לאגים, מה קרה פה? כן, כן. יאללה, עזוב אותם, הם הבינו, אפשר לקנות. הנה, קניתי. בקיצור, אבל נמשיך. יש... גארדים, אותם אני מת עליהם, אפשר להרביץ להם, ואז הם רוצחים אותך למוות. אבל כמובן, יש לאגים. שמבין מה זה? זה מוברינה שעוד מעט נדגים לכם. אוקיי, בוא נראה להם את הבילדינג שופ. חכה, יש לאגים. יואו, איזה לאגים, בקושי יש. אצלי יש. מישהו משתמש אצלי 100 FPS, אה? או, הנה, הרבצתי לו. טוב, בקיצור, הוא יחזיר לי, אבל אני גיי מוד, אז כן, בוא ויש נדגים. לאגים. בוא נדגים להם את המוברינה. רגע, לא סיימנו להראות את החנויות. טוב, נו. רגע, מה יש לך? הוני דו. פשוט אני. מה יש פה בשמיים? זה הספליף, נכון. כן, זה ספליף. איי, חבל שהקלטנו בזמן הלאגים. לא נורא, נסתדר. איפה אתה בכלל? יו, כמה לאגים. בוא לבילדינג שופ. עכשיו יש לי FPS לאג בגלל שאני בשמיים. קיצור, איך נסביר לכם. עוד לא התחלנו אפילו קצת, יש עוד הרבה. כן, יאללה בוא. או שאני אגע לך. אוי. אוקיי. זה פה חנות חומרי בנייה. אתה פה? כן, יש לאגים. זה מישהו סתם מוכר. מישהו מיוטיוב. אוקיי, חנות. בקושי יש פה משהו. אני אחכה שירד הלאג כי אני כבר מזהה שיש לאג. כן. ואתה בא לפה? חכה. לחנות The Ship is your friend. אוקיי, אז הנה, חזר. מי שמכיר את נועם ואוהד, מסטארקראפט פילמס, אז... אחלה של בני אדם. טוב. כן, אז המוכר פה... אוי, ריד טיים אאוט. כן, חרא דברים פה. גם אתה יצאת? לאגים, לא. למה לי יש לאגים? אני זה ששם את הסרבר. איי. גם היום מישהו... איך קראו לו ניר? זה שאל מה זה קילינג פלור? כן. לא, בסוף גיליתי שהוא לא הגיע מהערוץ. פשוט הגבתי באיזה מקום, באיזה סרטון הזה, ואז פתאום רציתי לעשות איתי צ'אנל. לא יודעים מי זה, לא מתעסקים איתו. כן. וגם עוד מעט נעשה סרטונים של קילינג פלור, ואולי... מי שלא... Left 4 Dead אולי. אולי, כן, לא בטוח, כי הוא די דפוק. אבל... ומי שלא מכיר קילינג פלור זה משחק זומבים. כן, גם Left 4 Dead. Left 4 Dead טוב, יותר טוב. זה חנות אוכל כזה.
הנה, The לא, לא, sheep לא. is your friend. אוקיי. תהנה מהכבשה. 0. 18 שקל עוגה? נועם, אתה קמצן. לא קמצן, מה הקשר? פאק. אני out of memory. אני כבר אחזור לכם.